אוקיי, יאללה, קדימה, אפשר פעם אחת להגיע לערב ראש השנה לפני יום כיפור? צודקת. זה ילד טוב, זה מסודר. תקשיבי טוב, תקשיבי טוב. אני מזכיר לך עוד פעם, בפעם האחרונה. כן. איך שאני אומר, אוי הצרבת, מתקפלים. והולכים. תודה. בסדר גמור, אין בעיה. ילדים! מה זה? אמרתי לבן. זה לבן. זה לבן? לך לחדר שלך בבקשה. לבן, לבן, תודה רבה, לבן. אם אני אומר לך, באמצע ארוחה, אוי הגזזת, בבקשה. צרבת. מה? מקודם אמרת צרבת, שזה הגיוני, כי היא נגרמת מעלייה של חומצות עקבה לבשת. כמו אחרי ארוחת חג מלאה, עם פחמימות פשוטות ושומנים. עכשיו אמרת גזזת, שזה די מוזר, כי זו מחלת אור פטרייתית הנגרמת על ידי זיהום דרמטופיטי. אורי, אתה יכול בבקשה לעשות לי טובה פעם אחת בלי זיהומים דרמטופיטיים? כן. בסדר? איפה נועם? לא יודע, נועם! חג שמח! זה לא חג הזה, לך תחליף. אני מזכיר לך פעם אחרונה. אני הבנתי, מיקי, כשאתה אומר, אוי, הבצקת, אנחנו הולכים. הבנתי, שמעתי. זה הכל. אנחנו בחיים לא נגיע הביתה. לא, נו, סליחה. אנחנו סיכמנו שאני לובשת לבן. אי אפשר עכשיו שכולם לובשים לבן, זה חובבני. לכי להתלבש, פליז. לבן, זה אפור, אמרנו לבן. לבן, מה לא ברור, כמו שלג. איפה דניאל הבן? דניאל הבן! אוקיי, בסדר, זה מספיק טוב. דניאל! מספיק טוב, פרה. יש לכם מזל שאני נראית כל כך יותר טוב מכולכם בלבן, שכאילו זורם לי. דניאל! אני פה! לא את, אוח! מה יהיה איתך? דניאל הבנו, קדימה, יאללה, אנחנו יוצאים! לא, אמא, אני חולה. לכי בלעדיי, תצילי את עצמך. טוב, בסדר. אתה רוצה שאני אביא לך אוכל? של סבתא? לא, לא, לא. היחידה שמבשלת יותר גרוע מסבתא זאת את, אז לא. מי? אני בוער? נראה לי שיש לי חום. בוץ'! טוב, אוקיי, בסדר. אז תישאר כאן ואני אטפל בך כשאני אחזור. אוקיי, דש לדוד רמי. זה דוד רמי בראש שלך. אוקיי, יאללה. אוקיי, זה מספיק טוב. קדימה, חבר'ה, בואו, בואו, שלא נאחר, יש פקקים מטורפים להוד השרון. לרחובות, יאללה. מה רחובות? לרחובות. להוד השרון, מיקי. לא, בובץ'. מיקי? אנחנו קבענו אצל ההורים שלי. אנחנו קבענו אצל ההורים שלי. אנחנו קבענו, אמא שלי הכינה גפילטע קיש. מיקי, אמא שלי מתלוננת שקשה לה הרוח הזה כבר מיוני. אני לא מאמין שזה קורה לנו. תקשיבי, את צוחקת עליי עכשיו? לא! אנחנו שנה שעברה היינו אצל ההורים שלך, נכון? בפסח! עכשיו ראש השנה! יום, אני לא מאמין שזה קורה. תקשיבי, אבא שלי הכין שירונים. אוקיי, אז באמת כדאי שאנחנו נלך להורים שלי, לא? בובץ'. זה היה בקבוצה, בוואטסאפ הקבוצתי של המשפחה שלי. הוואטסאפ הקבוצתי כבר על השטק לשנה אצלי מאז שנה שעברה. אה, יופי. מה? סליחה, יש מצב שאתם עושים את זה ביניכם? כי כאילו זה לא לעינינו. בואי, לא צריך אותך עכשיו כדי. אוקיי, עצור. אנחנו נלך לשניהם. אחד אחרי השני. בואו. מה את אומרת? האמת גאוני. יאללה, לרחובות. עוד השעון. לא, לרחובות, די. לא, לא, ממש לא. תקשיבי, אבא שלי הכל התחיל כשנירית ומיקי התאהבו והחליטו לעבור לגור ביחד. מיקי בא עם הבנות שלו, תמר, ודניאל הבת, ונירית בא עם הבנים שלה, דניאל הבן, אורי, ונועם, שזה אני. ואין אבי, כמובן. לפעמים זה כיף, לפעמים זה מעצבן, אבל זה תמיד תמיד צפוף. וואי וואי. אני לא מאמינה שאנחנו עשינו פעמיים ערב ראש השנה. יואו, אני כזה פרה. וואי, הגזזת. שרבת. הגפילטי קיש ממשיך לגבות קורבנות והעולם שותק. שני מרק עם קרפלח, עם שני ראשים של שני דגים. אני עומד להתפוצץ כרימון. וואי, ברור שאתה תגיד את זה, יאו. וואי. אני כל כך מפוצצת שאני לא מסוגלת להעליב את אורי. אני לא מרגיש את האוזניים. עולב, וואו. סליחה, לא זה אבא, זה היה לורי, מקודם. כל השאלות הפולשניות האלה כל הזמן. מה שלומך? איך את מרגישה? איך בלימודים? מה זה? דניאל? מה? איך בלימודים באמת? איך דניאל הבן מרגיש? אולי אני אבדוק רגע? אולי נעשה איזה קוסטה? מיקי, אני לא יכולה יותר עם איפה עושים את החג הזה כל פעם מחדש. באמת, חייבים למצוא לזה פתרון, כי זה לא... נכון. אכלתי יותר מדי גפילטע קיש. אמרתי לה לא לגעת בזה. היי, שנוזי. מה קורה? בסדר. את עושה סלפי? כן.
אוקיי, טיפה פחות צמוד, אבל סבבה. קצת שמאלה, קחי. עוד קצת שמאלה. עוד. עוד, עוד, לא להתבייש, עוד, עוד. מושלם. אז למה את ישבת לידי? מה? לא יודעת, כאילו יש לי נטייה שאני תמיד נראית יותר טוב לעומת משהו. וואי, תראי את האפליקציה, החלום הזאת. זה כאילו, אני כל פעם שמה פילטר, ואז זה שם אותי, כאילו, נגיד, פה פתאום אני זקנה. או הנה, פתאום אני גבר. או פה אני מכוערת. אה, לא, סורי, זו הייתה את. יואו, אני חולה על זה, זה מושלם. תראי, זה אפילו בחינם, איזה כיף. אז למה כתוב לך בעגלת קניות 400 שקל? אה? אוי, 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 תמר, כל מה שאני מורדה מהטלפון שלי יורד מהשרי של אבא, הוא יהרוג אותי, הוא יהרוג אותי. בסדר, בסדר, הוא יקרא אותי את הטלפון. תקשיבי, עוד לא קניתי את זה, רק תלחצי על ביטול. אה, כן? אה, סבבה. אוי, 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 תמר. מה? אני כאילו באתי ללחוץ על ביטול, אבל אז קרה משהו. מה קרה? לחצתי על אישור. אני אלה, אבא. כמו הפעם ההיא שניסית להחזיר לי בשטר העברת בעלות על נועם ועוד ביקשת עודף? תמר, בבקשה, בבקשה, אני מתחננת. יודעת מה? מה? אני אתן לך את כל הסכום עכשיו, אם את אומרת דבר אחד נחמד עליי. סבבה, את הכי איזה. אני אהיה... אבא היא פה! היי. היי. לא. את החוצה? לא. אני לא רוצה לשמוע אפילו. לא, סליחה. סליחה. מאיפה החוצפה, תגיד לי? מה זה, כסף גדל על העצים? זורק איתך את הכסף על אפליקציות כל היום, כאילו... מה? מה זה? סליחה, בוא, אתה יודע משהו? אני לא ילדה קטנה יותר. הגיע הזמן ללמוד משהו, דבר או שניים בחיים, נכון? קצת ערך לכסף, קצת ערך לעבודה. בן אדם יוצא, עובד, אני הולכת להחזיר לך כל שקל, אבא. כל שקל הולך לחזור. כי אחרת, אתה לוקח את הטלפון שלי, בבקשה, בוא, קח את הטלפון שלי, כי אחרת, אני אומרת לך, אני את הלקח שלי ללמד. ואני אגיד לך תודה, אבא. תודה שלימדת אותי. תודה רבה שאתה איש יקר. באמת, לא יומן. חלה, מה זה? אוקיי, בואו נעשה סדר כמו שצריך. פסח, 2017, אוקיי? היינו אצל ההורים של מיקי. גם נר שלישי של חנוכה, 2016, אצל ההורים של מיקי. וגם שבועות. עכשיו, זה אומר שאנחנו בעצם חייבים להם עוד חג. אוקיי, אז מתי? לא לפני סוכות 2019, וגם אז, זה לא חייב להיות חג-חג. זה יכול להיות שמחת תורה כזה. אפשר לעשות אצל סבתא רומיה. אנחנו דיברנו על סבתא רומיה, חמוד שלי, אתה זוכר? נראה שלא מספיק. אוקיי. רגע, אבל אז זה אומר שאנחנו אצל ההורים של נירית פעמיים בפסח ברציפות. לא, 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 לא. אני צריכה איזה שנתיים, שלוש בין לבין להתאושש, אני לא אעמוד בזה. נסדר, נסדר, נסדר. נמצא פתרון. אוקיי. כדי... יש לי רעיון, יש לי רעיון. אנחנו ניקח פסח אחד להורים שלי, ואז נשאר רק פסח אחד להורים של מיקי, ואז זה סוגר את כל הסיפור. נכון? נכון, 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 נכון. יפה, תודה. רגע, יש פה קאץ'. בתנאי שאתם באים איתי לטקס הקבלה של אבא שלי לשבט המסאי. אנחנו לא באים לראות את אבא שלך צד הריות בקריית אונו, תודה. אז אפשר אצל סבתא רומיה. סבתא רומיה מתה. תמר, סליחה. רגע, לא נתת לי לסיים. סבתא רומיה מתה שנבוא אליה לחג. אבל אי אפשר, כי התפגרה. תמר! Close the thing with סבתא רומיה. אוקיי, I'm on it. תקשיבו, אני חושב שצריך מישהו שיפתור את זה בדרך קצת יותר הגיונית. רלטת חגים! יאה, מיקי, זה גאוני! תודה! נכון! נכון? גאוני הדבר הזה! ציפיות, ציפיות! אצלי אחת! אצלי מי אחת! מי מהריח? מי מהריח? איזה מתח, איזה מתח! איזה מתח! איזה מתח! אבישי! כן, יואו, איך אני אוהב את סוכות! יאללה, זה הספציאליטה של סוכות, אתם הולכים ליהנות בטירוף. סוכות זה עם המדורות, נכון? לא, זה עם הסוכות. עם הסוכות, איך אני מת על זה. יואו, יהיה אדיר, אדיר. נכון? יופי. איפה אתה הולך? אני הולך לכתוב סכך. קיצר אורי, אני צריכה שתביא לי 400 שקל כדי שאני אוכל להחזיר לאבא שלי כדי שהוא לא ייקח לי את הטלפון, סבבה? אורי. אז, את באה לחדר שלי ומבקשת שאני אלווה לך כסף, אבל את לא מבקשת בכבוד. את לא מציעה את חברותך, את אפילו לא מציעה לו לקרוא לי אולב. וואי, מתי פעם קראתי לך אולב? היום בבוקר, אתמול בערב, אתמול בצהריים, אתמול... אורי, לזכור תאריכים זה באמת אולב. בהצלחה עם אבא שלך. רגע, סליחה, פליז, אורי, אני חייבת שתעזור לי, באמת, אורי.
צריך ביטחונות. מה הביטחונות שלך? מה זה ביטחונות? משהו שאם לא תשלמי לי, אני אוכל לקחת לך. אה, אוקיי. יש לי מצלמה דיגיטלית, קח אותה. אישלי, את לקחת אותה ממני בלי רשות. אוקיי, יש לי בובת פרץ, מקורית. אישלי, ואת יודעת שאני לא אוהב לדבר על זה. יש לי! אין לך. יש לי! יש לי! אתה תלווה לי את הכסף, ואני בתמורה... אתן לך לדבר לידי בבית ספר. פעם אחת, ואני לא אכחיש שאנחנו קרובי משפחה. כן, אבל אני אכחיש. טוב, אורי, נו, תעזור לי, פליז! אוקיי. אני אלווה לך את הכסף, אם את יכולה להסתכל לי בעיניים במשך דקה שלמה, ולא לקרוא לי אולב. אוקיי. סבבה. פשוט יכול להגיד ששכחת שאנחנו באים אליך לחג, זה בסדר גמור. זה בסדר גמור. מה פתאום? איזה שכחתי? מה זה? זה חלק, זה הרי חלק מההכנות לחג לפורים. זה... סוכות. סוכות, בבקשה, חבר'ה, בואו לשבת. הלאה, למה אתם עומדים? בואו, תשבו, תשבו, תרגישו בנוח. יש חג שמח. שמח, תרגישו בנוח. בבקשה, תשבו כולם. חג שמח. חג שמח, חג שמח. איפה דניאל הבן? הוא חולה, אני השארתי לו להישאר בבית. עוד פעם? אולי כדאי שתקחי אותו לרופא? נראה לי שאחרי הארוחה הזאת כולנו נלך לרופא. דניאלה בת, מה קורה עם הכסף שאת חייבת לי? אבא, נו, לא עכשיו, עכשיו שרים, זה חג. שעמדה, אי שעמדה. זה לא החג הזה. בסדר. אוקיי, הנה בבקשה, ממיטב החג. אוקיי, כמובן. כולנו מכירים את ארבעת המינים, סוכות, בכל זאת, אז הלולב. זה קישו. איזה ריח, ההדס. גם זה קישו, הם נראים אותו דבר. וכמובן, הערבה. זה ענבים. ובואו לא נשכח כמובן את מסמר הערב, האתרוג. אבא, אתה אי פעם ראית את ארבעת המינים? תעבירו ביניכם את ארבעת המינים, אני הולך להכין את המנה העיקרית. כן, לא, אף אחד לא נוגע בזה, אין לכם את החיסונים המתאימים. בתיאבון! יש כמובן מיקי זה שלך, ובבקשה, בתיאבון לכולם. בובה, צודקים? שכחתי את האבוקדו, חלק מהמנהג. תתכבדו, בבקשה. טוב, ילדים, נגמר החג, בואו, אני מבקשת, מגיעים הביתה, נזרוק את כל הבגדים לכיור, אני אשרוף אותם אחר כך. באמת, תודה רבה על... נתראה בחג הבא אצל... רלטת חנוכה. נר לי, נר לי, נר לי דגיק. מי יוצא? נר לי דגיק. נר לי דגיק, קיק, קיק. יו! חנוכה, זה הספציאליטה שלי. אני לא מאמינה שהוא שכח שהוא מארח גם את חנוכה. למה? הוא נורא השקיע הפעם. אוקיי, הנה, אז שיהיה חג חנוכה שמח לכולנו. הנה, ו... יצירתי. חג חנוכה, נרי העיר. זה חג שמח לכולם. כן. יו, כמובן שכחתי משהו. רגע, האבוקדו. איך אפשר בלי אבוקדו? מסורת זה מסורת. בתיאבון. נגמר החג, תודה רבה. בואו ילדים, קומו. אני מקווה שאנחנו לא נתראה, לפחות עד... בבקשה. הרלטה נותנת. הרלטה נותנת. אני לא מאמין. הרולטה מרמה, סליחה, איך זה יכול להיות שכל פעם זה יוצא הביט? מה, אני היחיד שנותן את הנשמה שלו פה באירוח? קדימה, דניאל הבן, יאללה, נו, אנחנו בדרך כלל עוד חג אצל אבישי, מה, אתה עוד פעם חולה? כן, אמא, אני לא יודע מה יש לי. נו, זה הזקן הזה, זה מצע של חיידקים. מצע יפה של חיידקים. אפשר להתווכח על זה, אוקיי, מה אתה מרגיש? לא יודע, מין תחושת חולשה כזאת. כואב לי הראש, כואב לי הגרון, כואבות לי הרגליים, כואב לי הכובע. אתה לקחת את התרופות שאני הבאתי לך? מה אני עשיתי, מקלע איתם לסל, אה?
טוב, אוקיי, בסדר. קח, קח, קח את זה, זה יעזור לך. טוב, מאמי שלי, תרגיש טוב. תודה, תודה. תודה שלי סבא שלום. אין לך סבא שלום. שלומי. וואו, נראה לי ממש יש לך חום גבוה. תיקח את זה, בסדר? ביי, אמא. דניאלי, בובי שלי, איזה כיף שהתקשרת. כן, התקשרתי להגיד לך חג שמח, אימוש. חג שמח, מתוקה. איפה אתם עושים את החג? וואי, סבי, בואי לא ניכנס לזה. שומעת רגע, אמא, אני מה זה מתגעגעת אלייך? ברמות כאילו, הכי בא לי שתהיי פה לידי. מאמי. או לא יודעת מה, לפחות שיהיה פה משהו כאילו שירגיש שאת פה לידי. איזו תמונה שלך, או איזה בגד ישן שלך, או כסף. וואי, את יודעת איך כסף היה עוזר לי עם הגעגועים אלייך? בטח, מתוקה, יש לי כסף. מהטיסה האחרונה שלי למאדים, קיבלתי בונוס. מה מהטיסה? את טסה למאדים? אמא, זה מה שאת עושה? לא, זה ממש לא מה שאמרתי, דניאל. אני אמרתי שהפרצוף שלי מאדים. כשאת מדברת איתי על כסף, תקשיבי רגע. I'm coming, יש לנו צהריים עכשיו, צהריים חירום. ביי, מותק, נשיקות, חג שמח. רגע, רגע. טוב, צריך לפתור את בעיית החגים. חובה, יאללה. חשבתי שיש את הרולטה. כן, הרולטה. היא בתיקון. אוקיי, אז מה עושים? אני יודעת מה נעשה. כאילו הבעיה זה שיש לנו הרבה בני משפחה, נכון? אז כאילו בואו נוריד בני משפחה. מעולה. איך את מציעה שנעשה את זה? אפשר לאבד אותם באירופה! מה? דוד פרויקה תמיד אומר שהייתה לו משפחה נורא נורא גדולה לפני שהוא איבד אותם באירופה. דוד פרויקה, הוא לא איבד אותם באירופה, מתוק שלי. למה? הוא ייבש אותם. מה זאת אומרת? מה זה איבד? איזה מה פתאום? ייבש אותם. באירופה הרי יש מלא גשמים. כל בני המשפחה שלו היו נרטבים מהגשמים, אז הוא היה צריך לייבש אותם, אז הוא ייבש אותם באירופה. נכון. כן, אוקיי. בקשר למה שדניאלה בת אמרה, זה מאוד מאוד נכון. אם יש לנו יותר מדי בני משפחה ופחות מדי חגים, בואו פשוט נוסיף חגים. מה זאת אומרת? כדי שהטבלה תעבוד, אנחנו צריכים לבקר אצל כל צד של המשפחה לפחות פעמיים בשנה. מה שאומר שאנחנו צריכים 31 חגים. אז בואו פשוט נוסיף חגים. כל מיני דברים שבדרך כלל לא חוגגים, כמו יום ירושלים. צום י"ז בתמוז? שבוע אופנה. ליל הבדולח! פחות זמן עם דוד פרויקה, טוב? כן. רגע, אם זה עובד ככה, אז צריך גם להוסיף את יום הזיכרון למותו של קריס קורנל. ואת היום ניצולים שיקים בקניה. מה, יש לנו 220 אלף חגים, ואנחנו לא יודעים איפה לחגוג אותם, אז מוסיפים לנו עוד חגים? תגיד, השתגעתם? אתם נורמלים? בואו נחגוג חגים של אחרים גם, בואו נוסיף קריסמס, עיד אל פיטר, עיד אל... אוף, למה יש כל כך הרבה חגים? למה אי אפשר לרכז לכל החג אחד? נועם, אתה גאון. תוציא את האצבע מאף. אתם קלטתם מה הוא אמר עכשיו? זה חג אחד. חג אחד. נחגוג חג אחד. פעם אחת בשנה. סופר חג! זה לא חג אחד, זה סופר חג! ממש מדהים. הופה! את יודעת מה אני רואה? אני רואה את הטלפון שלי. וואי, זה מה? זה לא הטלפון שלך. איך אתה בכלל יכול להתבלבל עם הטלפון הפחים האולף שלך על הטלפון המושלם הזה? את הבטחת להחזיר לי 400 שקלים לפני חודשים. אני שמתי לך אותם על השולחן. משקרת לי. את מתחילה לשקר, אני רואה את זה בעיניים שלך, תחטפי כפול. יש לך עד מחר. אחרת זה שלי. מה, משקר לך? מה קרה? סתם, כלום, אבא שלי לקח לי את הטלפון שלי, אני לא מחזירה לו 400 שקל עד מחר. נו, זה יום המזל שלך. בדיוק עשיתי מיליונים! לא נראה לי. לא, באמת! פנה אליי במייל זה נסיך ניגרי שביקש ממני את מספר האשראי של אמא כדי שאוכל להוציא ירושה שהוא קיבל, ובתור תודה על כך שנתתי לו אותו, הוא הולך לצאת לי חצי ממנה. אני הולך להיות מיליונר! נועם, תטוס מפה. אוקיי. נועם! מה? תגיד לי כשאתה מספר לנירי, טוב? למה? סתם, אני רוצה להיות שם. אוקיי. באלת, אוי, אומייגאד, איזה כיף שבאת. יש לי משהו לשאול אותך. גם לי יש משהו לשאול אותך. יש לך כסף להלוות לי? כמה את צריכה?
400 שקל ככה. איך הגעת ל-400 שקל? חייב למיקי. נו, אני חייבת את זה קודם. הוא אבא שלי, הוא ירצח אותי. נו, פליז. נו, פליז. נו, פליז. סבבה, תהיה מענה, כי לא צריך. אוקיי, חג שמח. הנה מיקי הגיע עם היין. ברוכים הבאים כולם לסופר חג. סופר חג. שמח, סופר חג שמח. סופר חג הזה אנחנו ננהל פעם אחת בשנה, שזה בעצם אומר שאנחנו נתכנס כולנו רק פעם אחת, כמו שנאמר, בלבד. זאת אומרת, פעם אחת בשנה נפגשים כולם לחגוג רק פעם אחת. פעם אחת, זהו. אוקיי, בואו נתחיל עם המנהגים המסורתיים של הסופר חג. כל אחד בבקשה לקחת תפוח ביד. יש תפוח. ובבקשה, כל אחד מוזמן לטבול אותו בדבש. ולזרוק, אנחנו בצור. אנחנו בצור, יפה. עכשיו, כל אחד פונה למי שיושב מימינו. מבקש ממנו סליחה ואש כי חנוכה. יפה. סליחה ואש. סליחה של יום כיפור. אל תבואי. נמאה בזמן הזה. לכבות אש זה לא הולך טוב יחד עם שתילים, כי עכשיו זה חג שמח לאילנות, אבל חג מאוד עצוב לעם שלנו, כי המן הרשע רוצה להשמיד אותנו. אוי ואבוי, רשע, רשע, קדימה. אבל המן הפסיד ואנחנו ניצחנו, כולם בסיפור חוויים. חג שמח! כל אחד בבקשה מתכבד לתרום מאוזן המן. לא לגעת, זה חמץ! חמץ! לא לגעת! יפה מאוד. יפה. עכשיו, מיקי, הפסקת שיר שלך. אני? כן. וואו! יאללה, חג שמח, טוב. בסדר, מוכנים? שרבה ו... שלומי, בוא הסוכה, מוארת זבת חלב. חלב ודבש. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך, הולכים השוטלים. אני פורים, שמח ומבדי, דיינו, די, דיינו, די, דיינו, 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 ודי! אוי, זה היה פשוט מעולה. זה היה הגיוני, בובץ', ממש. תודה רבה. את רעבה? שלום לך, גברת. היי. מה שיש לך ביד, הטלפון הזה? יש לי תחושה שהוא שלי. אין מה לעשות. תודה. איזה יופי. חג, ואני מקבל מתנות. מגיל 17 זה לא קרה לי. ביי. אבא? מה? וואי, אתה לא מבין מה נזכרתי עכשיו. כאילו, נכון, מקודם חגגנו ראש השנה, נכון? גם. אוקיי, לא, סתם התבלבלתי רגע, כי כאילו חגגנו את ראש השנה ולא קיבלתי שום דבר לחג, כלום. לא, רגע, שנייה, וגם, מה, חגגנו חנוכה. כן. נכון? גם. לא, אז די, אני כבר ממש מבולבלת, כי כאילו חגגנו גם חנוכה ולא קיבלתי דמי חנוכה, אז כאילו... ממנה לאן זה הולך? אוי, וגם היה פסח, ומצאתי את האפיקומן, וגם על זה לא קיבלתי כלום, ואז כאילו אחר כך היה ל"ג בעומר ולא קיבלתי כלום, והסוכות שלא קיבלתי כלום, שבועות גם לא היה שום דבר. לא קיבלתי כלום, איי איי איי. טוב. קיצר, כמה את רוצה? אני אשמח לקבל את הטלפון שלי בחזרה. את הטלפון שלה בחזרה. את הטלפון שלה בחזרה היא רוצה. סבבה, קחי את הטלפון בחזרה. תודה רבה לך. יופי, שלום, נגמר. גם 400 שקל. סליחה, למה? לא יודעת, אולי כדי שאני לא אפיץ לכל שאר דיירי הבית את הרעיון לסופר דמי סופר חג. מגניב. את קלטת שיש פה עכשיו כאילו סחיטה באיומים? אוקיי, מגניב. או שאני אקח לך את הטלפון שלך, ואז לא תוכלי לספר לאף אחד שום דבר אף פעם. גם לא ב-SMS'ים, מה את אומרת? היה שווה לנסות. תודה רבה לכם. בהצלחה. חג שמח. אוהבים אותך. סופר חג שמח. איך זה תמיד קורה לי? איך זה תמיד קורה לי? כי אתה בן אדם שמעניק. ואיפה דניאל הבן? חולה. את שמת לב שהוא כל חג חולה? אמא! חזרת! יואו, איך היה החג? איזה באסה שפספסתי. אני כל כך מתגעגע לדודה בת ים. אין לך דודה כזאת. הדודה מבת ים. אתה אפילו לא זוכר את הקרובי משפחה שלך, כי אתה כבר שנים מתחמק מארוחות חג בתירוץ שאתה חולה. אני. כן. המחלה היחידה שיש לך זאת חגגת נפוצה, שזו מחלה מאוד ידועה של אנשים שמתחמקים מארוחות חג. אמא, זה לא נכון. אני באמת חולה, זה הזקן. הוא מצא של חיידקים. אז תוריד אותו. בחיים. סביר
אהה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 ה